Devo cercare di se la mi debada. Dunque ci anche lo vai ma qua da un uomo. אני מסכים איתך שאתה מסכים איתך. כן, תשמע, אנחנו רואים לפחות או יותר את הדברים ואומרים מה שאנחנו חושבים ומה שאנחנו צריכים לומר, אבל אני רוצה להגיד לך, אני חושב שהבעיה של פרסם הזה קם בבית, הבעיה... תודה רבה, בוני, 13 דקות של כדורגל 0-0, משחק בצידות צדדי, מצב אחד יוצא מן הקהל, זכות ביתה, אני גם עוצר את הכדור. החטיפה. הנה התקפת הנגד של אחי נצרת, כדור לא מספיק טוב. כדור טוב בין שניים. סמי עכשיו חטיפת כדור, אור תדיע שם. בידיים של אקו, וזה הדבר הקרוב ביותר מבחינתם. עוד ניסיון עכשיו של ניקולאייבסקי. מקבל עכשיו, מופיע ברגל שמאל, סרדה לא מגיע. עינר שכטר. עכשיו
ההזדמנות הזאת, היו לי עם עוד הזדמנות אחת בעומק, או רוסטמין. רוסטמין מנסה לעבור, אבל רוסטמין מעבד את הכדור. מחג'נה משאיר אותו לסיידר, עדיין סייד פולני, הכדור אחורה למחג'נה, צריך להיזהר. כדור טוב בול, כדור טוב שמאלה. ינדומתי מחפש את... כשהיינו באזור הדקה 15, לא רואים שהקבוצה הזו נפגיד במאמן, אולי הבעיה זה לא מאמן. יש לנו הפועל פתח תקווה בזמן חילוף ראשון. סרדל, תוך הרחבה עכשיו ברמוד, הכדור בורח. אבל הליגה וגם היה בסגל בעונה שעברה בליגה. אבי, מעלה לצד השני, זו ההזדמנות! הולך קדימה, עמית מחג'נה, יורד, ועל המשקור. הכדור לא יצא, הדגל למטה, שבו עולה. הכדור הזה מגיע לספמבלה, הכדור הזה נסחף לשער. אבל נשחק על ידי גוף ניהולית, כמעט שער, אולי עכשיו לכוכב. כמובן ינהל סמכות ניהול בקבוצה. ארפולה. פאדי זידן, כן, זה הפועל תוסף. צד ימין הליכת טיב לבד. כדור עומק, הכדור מורחק. אנחנו מלוכדים, כולנו רוצים היום לשמח את המועדון הזה. את שרון חסה, השבת פה לתוכה. רחבה ניסה לבטא מהאוויר. עידן, אוי מנשי, השולח את הכדור הזה, אבל הנקרה שולחת. אין נבדל, מולו גל ברל, בוזרוקי מעלה את הכדור. הכדור מורחק. הכדור קדימה, בוזרוקי מנסה להסתובב. פותח מימין, הנה ההגבהה של סולומון, שחקני אלקוימה. בתוך הרחבה שפירה מורית קטנה, זו הזדמנות! שבוארון הכדור מורחק. נושן. ניסה. עכשיו הגיעה ההגבהה לתוך הרחבה, יש שם התרבנות, אבל הראש עכשיו עם שלושה, מול חמישה, שישה, וזה לא הצליח. אנחנו מתחילים כאן 90 דקות. הכדור עכשיו, דני גרופר, אולי עכשיו, גרופר, הוא הולך לפינה, אבל הכדור יוצא החוצה, הכדור אצלו, אין כאן נגדל, זאת חלילה איתו, גולה שזאת חלילה, אבל לא עובר אותו, בן מנשה, הנה רוחב, אבל הכדור הזה מורחק,